תראו מה זה הזוי. שכונת פסגת זאב בירושלים, צפון ירושלים, שכונה אולי הכי גדולה בישראל, אולי השנייה אחרי שכונת רמות, גם כן בצפון מערב ירושלים. אבל תראו את הגבול, תראו את הגדר של החומה, תראו איך אנחנו נראים פה בישראל, כל הבתים של הפלסטינאים, אם יש בכלל דבר כזה, מופיעים ממש על הבתים של פסגת זאב. זאת אומרת, בכל מקום מיהודה ושומרון יכולים להגיע עד הגדר, ואפילו אני רוצה לחשוב מה. ככה אנחנו נראים, נו, מה לעשות? אומרים ימין ומנהיגות, אז תחשבו לבד. אפשר לראות את בקעת הירדן, אפשר לראות עוד בתים מפסגת זאב. בכל המובנים ובכל העניינים, המבין יבין.